בית המדרש, מלא מפה לפה, ולומדים ועוסקים, גשמק, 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 לומדים, עם הסטנדלים. ואחד הבחורים, משהו שלא אמור לקרות, אבל הוא לפעמים קורה. מצלצל לו הטלפון. אבל לא צמצול, אלא רטט. יוצא מבית המדרש, מקביל את הסטנדלים, נופלים הספרים, יוצא החוצה ומדבר את השיחה הטלפון שלו. אחרי כמה שנים, אותו אדם שיצא עם הטלפון היה באמת תמיד חכם מאוד גדול. לאחר 120 שנה, נכנס ומרים לו על מסך את אותו מעשה. רטט, בכל בית המדרש, ומפעיל את הסטנדר של חברו, ומפעיל את הריכוז של כל השורה כולה. באים אליו בשמיים ואומרים לו, זה אתה עשית? הוא אומר לו, כן. אותו בחור, אתה יודע מה קרה לו? הוא אומר, לא, לא יודע. בוא נראה לך, הבחור שישב לידו, שנפל לו הסטנדר כשהוא עבר לדבר בטלפון, הוא הפסיק את לימודו באותה שנה, כי כבר הוא לא היה מרוכז. כי כל הזמן מישהו היה רוצה. הפך לבן אדם שלא כל כך בלימוד, בירת שמיים. אומרים לו בית דין של מעלה, רבי הידל! גיינם! מוי ורבותיי, לא לקחת את הקיצוניות של הסיפור, אלא לקחת את המשל והנמשל. כל אחד מאיתנו יש לו אחריות בסיסית, לא רק על עצמו, צריך לשים לב לחברו, מצד ימין ומצד שמאל, ולהסתכל, לשאול מה נשמע, מה קורה, הכל בסדר? שאותו בן אדם מברוס, לך דבר איתו! שנזכה לשים לב ולהיות אנשי חסדים, אמן.